הכל בזכות אלדד. בזכות אל. בזכות אלדד. לא. לוח וגיר, מפה על הקיר, מחברת יומן וצמצום. זה אחד הבנות השמה, אני אמרתי שאם עובדים בעצמך על משהו אתה יותר מעריך אותו מאשר אם מישהו אחר עושה את זה בשבילך. זה חשוב מאוד. אני למדתי שבעזרת עבודת צוות הכל אפשרי. ולמדתי שדברים ניתנים לשינוי. יושב וחולה על מה שלא בא בחשבון. שלום, מה נשמע, מה שלומך? ברוכים הבאים לעמותת גשר אל הנוער. עמותת גשר אל הנוער קיימת כבר 10 שנים בתל אביב. בבית בשכונת נווה שרת קיימות, נמצאות כרגע 7 חניכות שמגיעות אלינו אחרי שעות הלימודים. אנחנו מעבירים אותם פה פעילויות. כל מפגש בעצם יש לו איזשהו נושא. הנושא הראשון שדיברנו עליו היה כלי הדיבור, השכנוע. הנושא השני שדיברנו עליו זה התקשורת. איך בעצם בכלי שנקרא תקשורת, אם זה צילום, עיתונות, כתיבה, הן יכולות לקדם דברים ולהשפיע. ככה כל פעם בעצם התקדמנו. באחד המפגשים יצאנו לסיור בתוך השכונה. אתם בעצם הובילו את הסיור הזה והראו לנו את השכונה ואת המקומות. ותוך כדי הסיור בעצם הם דיברו איתנו על הצרכים שלהם בתוך השכונה. מה יש להם ומה חסר להם ומה לא בסדר. לילה יורד, אינני לומד. אז הרעיון בעצם התעורר בפוליטיקווה. אז הרעיון היה לייצר איזשהו תהליך של שינוי חברתי קהילתי על ידי בני הנוער בשכונה עצמה. באמת לייצר איזשהו גרעין של פעילים חברתיים ואיזשהו מרכז חברתי קהילתי, זה באמת מה שבסוף יצא. פה יש לנו שיבה, שהיא מעולה לתה, רוזמרין, זאטר. מדברים פה על איזשהו תהליך, כשאנחנו התחלנו את זה, אני עברי הצבאי, אז אני אגיד שאומרים משהו וזה קורה. זה לא ככה, גיליתי, בזכות טל. אחת ההצלחות הכי גדולות של מה שעשינו פה, זה לשנות תפיסה, להסתכל על משהו, להגיד אוקיי, זה לא טוב, ואני יכול לעשות עם זה משהו. ואני יכול לשנות. וזה משהו שהוא לא טריוויאלי, הוא לא טריוויאלי לבני אדם ככלל, והוא לא טריוויאלי אחת כמה וכמה לבנות נוער, בני נוער, שרגילים לתחושה שאי אפשר. ופתאום אפשר, בזכות אל. זכות אלדד. אני ואתה נשנה את העולם. אני ואתה אז יבואו כבר כולם.